הפסוק אומר, ראה, נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב, ואת המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. מספר לנו המדרש משל למה הדבר דומה? למלך שהיה לו בן אהוב. אמר המלך, את כל הסודות ואת כל הנכסים אני מחלק לכל ילדיי, אבל את השדה הזה אני מייעץ לך, בני אהובי, תיקח את זה. ככה גם אומרת לנו התורה, ובחרת בחיים. לכאורה הדבר לא מובן. מי הוא זה פתי שיבחר במוות? והפסוק אומר, נתתי לך חיים וטוב, מוות ורע, ובחרת בחיים, כדאי שתבחר בחיים. מי הוא הפתי שיבחר במוות? מסביר הרבי שבאמת ההסבר הוא ככה. מסביר הרבי שפירוש הוא חיים ומוות לא לחיים ומוות שאנחנו מכירים, שהפסק החיים או החיים עצמם, אלא חיים ומוות בעצם יש בכל דבר בחיינו. ומה זה? כל דבר שהוא גשמי וחומרי זה נקרא מוות. כל דבר שהוא רוחני ונפשי הוא נקרא חיים. ולכן אומר לנו הפסוק, ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע ובחרת בחיים, הכוונה היא שאדם צריך לבחור ברוח, בנפש, ולא לבחור בגשמיות ובחומריות. למה גשמיות וחומריות זה מוות? מסביר הרבי שבעצם כל דבר גשמי וחומרי הוא בעצם קלה ונפסד. בלשון רבנו בחיי, מרגע שתינוק נולד כבר הוא מתחיל להתייבש, כבר מתחיל למות. כל דבר גשמי בעצם יש לו הפסק, יש לו כיליון ונפסדות. ולכן בעצם הוא מוות ורע. מה שאין כן, רוחניות ונפש זה דבר נצחי וקיים לעד. לכן אנחנו גם אפשר לראות את זה בחיי האדם. בתחילת שנות חייו של האדם הראשונות, רואים שהגוף הוא מאוד מאוד תקיף, כל הרצונות של הגוף, התאוות של הגוף, ולעומת זאת הנפש היא עוד קצת פחות חזקה, בוא נאמר, בחיי הרגש לא מפותחים, חיי השכל לא מפותחים. אבל רואים שככל שאדם מתבגר, בעצם זה כמו חצים, הגוף הוא בנטייה לרדת למטה, והנפש והרוח מתחילה לעלות למעלה. רואים שבעצם הגוף, ככל שהשנים עוברות, רואים הגוף הולך ונחלש, הולך ונחלש, ולעומת זאת הנפש והרוח רואים שהולכת ומתחזקת. הגמרא אומרת, סבא דעתה יוסתים, או תלמידי חכמים, ככל שמתבגרים, שמזקינים, דעתה מיושבת עליהם יותר ויותר. ככל שאדם מתבגר והוא מתעסק עם חיי הרוח והנפש, בעצם הנפש שלו מתעצמת ומתחזקת יותר ויותר. היא לא נחלשת. לעומת זאת, הגוף הולך ונחלש. וזה בעצם מה שאומרת לנו התורה. ראה, נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע, ובחרת בחיים, הכוונה היא, בכל דבר בחיים שלנו יש את הבחירה הזאת. יש את החיים והטוב ואת המוות ואת הרע. יש את חיי הנפש והרוח, האידיאליים, הערכים הנצחיים, ויש את החומריות, הגשמיות, שהיא קלה ונפסדת. אומרת לנו התורה, ובחרת בחיים. צריך לגשת ולהתייחס ולבחור תמיד בחיי הנפש והרוח. זאת אומרת, לדוגמה, בעבודה, יכול להיות אדם שקם, הולך לעבוד, והוא בחרת, וצריך להיות אצלו, הוא בחרת בחיים. מה הפירוש הוא בחרת בחיים? שבעבודה שלו עצמה, הוא יבחר את חיי הרוח והנפש. הוא יראה איפה הוא יכול להיות משמעותי שם, איפה הוא יכול להשפיע, איפה הוא יכול לבטא את עצמו, איפה הוא יכול לתת מעצמו, ולהשפיע ולתת מהטוב שיש לו לתת בעבודה שהוא נמצא, או לקבל, או אינטראקציה עם אנשים. לעומת זאת, אם הוא בוחר רק את הגשמיות ואת החומר, זאת אומרת שהוא הולך לעבוד, הוא רק בשביל לקבל כסף ולהרוויח ולדאוג לעצמו, ואין לו שום מטרה ושום ערך בדבר הזה, למעשה הוא מגיע לעבודה קצת בלי חשק. זה הוא בחר במוות וברע. אותו דבר בזוגיות. זוגיות צריך לבחור בחיי הנפש והרוח. אם אדם בוחר בזוגיות רק את הגשם ואת החומר, אז זה בעצם מוות ורע. ולמעשה, על כל פרט ופרט שאנחנו פוגשים בחיים שלנו, יש לנו את הבחירה הזאת. ובחרת בחיים.